לא מפסיק לרקוד, זה לא משאיר לי אף ברירה, אני שומע מה שהוא רוצה לרקוד הלילה. לא לחפש יותר מדי, לא מצדדי מאחורי, תתנו לי משהו להרגיש, יהיה פה חם לאללה. תדליק לי משהו, תמזוף, תשפריץ, תקפיץ, אני רוצה שכל מי שנכנס יוציא את המיץ. זה לא מספיק שיש לך את החשק לכופף את הברכיים, להוציא את הידיים מהכיסים אל השמיים. נראה שזה הולך להיות עניין של דרך קבע, וכל הגוונים רוקדים באושר על אותו הצבע, כנראה בטבע וכנראה בתדרים. משהו פה מוצאים איתנו רק דברים טובים, שמח, קולח, חותח, צומח, שולח, פותח את הראש, מה עוד אפשר? אני רוצה לזוז, רוצה לרקוד הלילה, אוי, אני רוצה לזוז, רוצה לעוף. צבא, לא רוצה למלחמה, לא רוצה למשטרה, אני לא חייל בשביל שלא תפקיע לי ילדה. לא רוצה חיים בעצב, מעדיף להזיז את התחת ולחיות חיים בקצב. לא רוצה רגשי אשמה, בשביל מה טוב למות? טוב לחיות בעד עצמנו, טוב לרקוד על שתי רגלנו, טוב זה מה שימרח לי חיוך על השפתיים, טוב זה לקום בבוקר ולפתוח את העיניים, טוב כבר דיברנו יותר מדי, דברו אליי עם הגוף, זה הרבה יותר כדאי. זה יעשה את מה שזה צריך לעשות, אתה תראה את כל מה שאתה צריך לראות. תתקרבי אליי כי אני רוצה לרקוד, אל תפסיקי ותתני לי קצת מקום כי אני רוצה לזוז. נכנס משאב חזק. אז למה אתה לא אומר? הוא על ספציפי.